לגדל שתי ילדים ולגדל 10 ילדים דורש אותו מאמץ. להיות עם עסק שעושה 10,000 שקלים בחודש ולהיות עם עסק שעושה 1,000,000 שקל בחודש זה אותו מאמץ. לייצר תוכן ל-1,000 עוקבים ולייצר תוכן ל-100,000 עוקבים זה אותו מאמץ. יש חוק מיקומי שבו לכל אחד מאיתנו יש כמות מסוימת של אנרגיה, כמות מוגבלת שאיתה אנחנו יכולים לעבוד ולעשות כל דבר שנרצה. אז איך אנחנו רואים משפחות עם 2 ילדים ומשפחות אחרות עם 10 ילדים? מה, למשפחה עם 10 ילדים יש פי 5 יותר אנרגיה? יצא לכם לראות פעם מישהו שנאבק על העסק שלו ועדיין כל חודש עושה רק 10,000 שקלים, ובאותה מידה מישהו אחר ייאבק על העסק שלו אבל יעשה את 1,000,000 בחודש? זה משהו שאני חוקרת כל כך הרבה זמן ומסתכלת מסביבי, כי הייתי חייבת להבין את ההיגיון מאחורי הדבר הזה. ומה שגיליתי זה שכל תוצאה שאני רוצה להגיע אליה בחיים דורשת את אותו המאמץ. אז מה ההבדל? ההבדל הוא לאן המאמץ שלנו הולך, ואני אסביר לכם. בואו ניקח לדוגמה בעלת עסק שעושה 10,000 שקלים בחודש. היא כנראה עדיין מוכרת את הזמן שלה, היא כנראה עושה מוצר של 1 על 1, נניח פגישות אישיות. בשביל להביא כל חודש פגישות אישיות במחיר מסוים, היא עדיין מתאמצת, היא עדיין כנראה צריכה לשווק את עצמה, היא עדיין כנראה צריכה לחכות שהלקוחות שלה ימליצו מפה לאוזן, היא עדיין צריכה לקום בבוקר בשעה מסוימת, ללכת לישון בשעה מסוימת, ובמהלך היום לעבוד בעסק. את אותו כמות זמן ומאמץ בדיוק יש גם לבעלת עסק שעושה 1,000,000 שקלים בחודש. ולבעלת העסק שעושה 1,000,000 שקלים בחודש, כנראה כבר יש צוות של עובדים. זאת אומרת שהמאמץ הוא לא רק המאמץ שלה. יכול להיות שהיא משקיעה את אותו המאמץ והיא עושה את אותה כמות זמן של פגישות במהלך היום. רק שהיא תעשה פגישות עם הצוות שלה, שכל אחד מהצוות שלה יעביר עוד 10 פגישות באותו היום, ובעלת העסק של 10,000 שקלים בחודש עושה רק פגישות בעצמה. המאמץ של בעלת העסק שעושה רק 10,000 שקלים, שכל העסק תלוי רק בה, הוא מאמץ מאוד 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 מוגבל. לעומת זאת, המאמץ של בעלת העסק שעושה 1,000,000 שקלים בחודש זה מאמץ שהוא מאמץ סקיילבילי. זאת אומרת שבאותה כמות זמן ועם אותה כמות של מאמץ אנרגטי, היא פשוט עושה פעולות אחרות שגורמות לזה שהעסק שלה יוכל להכיל הרבה יותר, גם אנשים וגם כסף. בואו ניקח עוד דוגמה. אתם מכירים את המשפחות האלה עם ה-11-12 ילדים? איך זה יכול להיות? הרי אמא שיש לה 2-3 ילדים כבר כל היום שלה מלא, היא כבר עמוסה וכבר אין לה זמן לישון ואין לה זמן לעצמה. אז איך זה יכול להיות? מה, אמא עם ה-12 ילדים יש לה פי 6 יותר זמן? אז התשובה היא לא. גם האמא עם ה-12 ילדים כנראה למדה לעשות את זה סקיילבילי. למה הכוונה? כנראה הילד הראשון שלה התבגר והוא מגדל את הילדים הקטנים, כך גם הילד השני שהוא מגדל את האחים הקטנים ממנו, ובסוף יוצא שאותה האמא משקיעה בדיוק את אותה כמות זמן ואנרגיה שהיא הייתה משקיעה אם היו לה רק 2 או 3 ילדים. גם כשאתם יוצרים תוכן באינסטגרם שלכם עם 1,000 עוקבים, וכשאתם יוצרים תוכן כשיש לכם 100,000 עוקבים, זה אותו מאמץ. אתם עדיין צריכים להפעיל את המצלמה ולדבר למצלמה ולהעלות את הסטורי או את הסרטון. ההבדל הוא כנראה בסוג התוכן שאתם מעלים. אם עדיין יש לכם 1,000 עוקבים, זה רק אומר לי שהסוג תוכן שאתם מעלים הוא לא מספיק טוב, אתם לא מספיק יודעים איך להעביר את זה בצורה מעניינת, מה להגיד, איך להגיד, אבל אתם עדיין עושים את אותו המאמץ. זה אבסורד. אני אפילו הרבה פעמים נחשפת לאנשים שיש להם קהילה כל כך קטנה וכל כך קצת עוקבים, ואני רואה שהם הרבה יותר מתאמצים ממני ומשקיעים הרבה יותר זמן ממה שאני משקיעה. זה רק אומר שתוצאות בכמות יותר גדולה לא תמיד דורשות אנרגיה יותר גדולה. אגב, בשלושת הדוגמאות שציינתי, גם במשפחה מרובת ילדים, גם בעסק שעושה 1,000,000 בחודש, וגם בעמוד אינסטגרם שיש לו 100,000 עוקבים, אנחנו אוטומטית כנראה נתעלם מהמון המון המון דברים שוליים שיש. אוטומטית המוח שלנו יהיה מוכוון לגרום לדבר הזה להצליח, ולכן אוטומטית האנרגיה שלנו תהיה מושקעת במקומות הנכונים, ואנחנו פשוט נתעלם מהמון המון דברים שוליים. תחשבו שאמא ל-12 ילדים לא תוכל להתעכב על כל פיפס עכשיו עם הילדים שלה, אולי תהיה אפילו אמא יותר משחררת. גם בעסק שעושה 1,000,000 בחודש, אתם משקיעים את אותה כמות האנרגיה פשוט על דברים הרבה יותר חשובים. במקום לעשות שיחת מחירה ולבזבז עכשיו שעה מהיום שלכם על למכור ללקוח אחד, אתם תעשו וובינר, אתם תעשו איזושהי הרצאה ל-200, ל-300 אנשים. שוב, האנרגיה היא אותה האנרגיה. הפעולות שאתם תעשו כדי לשמר כמויות ומספרים כאלה הן פשוט פעולות אחרות, כי לא תהיה לכם ברירה. ולכן המסקנה היא פשוטה. אם גם ככה אנחנו צריכים להתאמץ, אם גם ככה אנחנו עומדים להוציא אנרגיה וזמן, למה שלא נבחר כבר לעשות את הדברים בגדול? מה אתם אומרים?